היו יהודים שטענו, צעקו, אני לא יהודי, אני לא מאמין בכלום, אני חילוני לגמרי, אני לא ראש ישיבה, אני לא רב, אני לא אדמור, אני לא צדיק, אני לא דתי, אני לא איש מסורה, אני לא חלק מהמסורה, אני בולשביק, אני קומוניסט, אני בונדיסט, אני יידישיסט, אני כופר, אני אתאיסט. לא קיבל את זה. אתה יהודי ומקומך בכבשנות הגז. יש תינוק ותינוקת יהודים. למי הם הזיקו? הרי אין להם הגות גדולה. אין להם איזה עולם פוליטי מפותח במוח שלהם. זה תינוק פעוט, תינוקת. מאיפה מגיע השמחה לרצוח אותם, לטבוח בהם? להמיתם במתות אכזריות, להובילם לכבשנות הגז, השם ינקום דמם. אנחנו אומרים גזענות, אנטישמיות, שטיפת מוח, הכל נכון. אבל למה גם ליהודי שעזב את הכל? אני כבר לא מאמין, אני לא כבר לא דתי, אני לא חלק מהמסורה. הסיבה היא כי הם הרגישו משהו אמיתי. הרוע של היטלר, הרוע של המון, הרגיש הטוב, הקדושה הנצחית שיש בכל יהודי. והם הרגישו שהקדושה הזו עצמית ואי אפשר להיפטר ממנה ואי אפשר להשמיד את זה. אי אפשר לברוח מזה. יהודי יכול להתכחש לזה, אבל הוא לא יכול להשמיד את זה, כי זה ה-DNA שלו, זה העצמיות שלו. מאויבי תחכמני, אומר דוד המלך בתהילים. לפעמים אנחנו מקבלים חוכמה מהאוהבים שלנו, מאלה ששונאים אותנו, אנחנו יכולים ללמוד מי אנחנו. אתם רוצים להבין מה זה יהודי? אתם רוצים להבין מה זה עם היהודי? תסתכלו על שונאי ישראל ותראו, אותה שנאה שיש להם לחכמים, לצדיקים, לקדושים, למקובלים הכי גדולים, אותה שנאה תהומית הייתה ויש להם לתינוק פעוט שלא יודע כלום על יהדותו. למה? כי עצמיות הקדושה היא בשווה בכל יהודי ויהודי. נקודת היחידה שבנפש הפינטליית, נקודת היהדות, בוערת בכל עוצם הטהרה והטוב. הקדושה שלה בכל נפש יהודית, על כל נשמה יהודית, נאמר שהיא חלק אלוקה ממעל ממש, מנער ועד זקן, תו ונשים. ודאי יש רמות הרבה, יש שכבות הרבה. יש רמות שונות בידיעת התורה, יש מדרגות שונות בקיום המצוות, יש יהודים מכל הסוגים ומכל השכבות ומקהילות שונות ובמצבים ובנסיבות שונות. אבל סוף סוף הם שכבות חיצוניות, זה קליפות חיצוניות שמכסות על העצם. מה העצם של יהודי? אתו וחרטונו מכל העמים, אהבת אותנו, רוממתונו מכל הלשונות. אלוקים קובע במעמד הר סיני שכל יהודי הוא חלק מממלכת כהנים וגוי קדוש. מאז היום ההוא אין דבר כזה כמו יהודי שהוא באמת חילוני, חילוני מלשון חול. כי בורא העולם קבע שכל יהודי בעצם מציאותו הוא נצר מטעי, מעשה ידי להתפאר. קדוש ברוך הוא מתפאר בו. עם זו יצרתי לי, אומר הנביא ישעיה. תהילתי יספרו, אתם עדיי, נאום השם. כל יהודי ויהודי מגלם בעצם מציאותה או מציאותו, נוכחות השכינה בעולמנו, וההומן וההיטלר לא יכולים לסבול את זה, כי גם בתינוק יהודי הם מרגישים עם מרדכי, הם מרגישים את האש של מרדכי, הם מרגישים את הטוב ואת הקדושה.